השנה הייתה שנה נפלאה בספורט, היו לנו המון המון והרבה הישגים, קבוצות הטריאטלון שלנו זכו בגביעים בקטגוריות שונות, גיבשנו קבוצת ילדים יפה שמתחרה בתחרויות ויהיה לזה עוד המשך. אנחנו מאמינים שכל פעילות, ובטח פעילות ספורטיבית, נותנת מסגרת נוספת לילדים לתת ביטוי ליכולת שלהם, לא רק כספורטאים, אלא לעבוד ביחד בתוך קבוצה עם ילדים אחרים ולעסוק בדברים על מנת שבאמת גם יעשו ספורט, גם יפעלו בתוך הקבוצות, גם יעזרו לילדים בתוך הקבוצות, יעזרו אחד לשני, ובסופו של דבר לנסות ולהצמיח בתוך רמת הנגב ספורטאים שיוכלו להתקדם הלאה למקומות טובים. במסגרת החוגים שלי הם מקבלים, אני מרגילה אותם להרגלי למידה, משמעת, מיומנויות יסוד בכדורסל, אם זה כדרור, מסירות, תנועה, שיתוף פעולה בין החברים, לדעת לוותר, לדעת לשחק ביחד, כי זה מה שחשוב מבחינת המיומנויות בגילאים האלה. לומדים כדורסל, לומדים לשחק, טכניקות, הנעת כדור, תרגילי מהירות, זריזות, כל מה שצריך שחקן כדורסל ללמוד. פתחנו את השחייה ויש לנו קבוצת ילדים מצטיינת ואני מקווה שיהיה לזה המשכיות. אנחנו לקראת שנה הבאה רוצים לפתוח ליגה מקומית באזור הדרום, ליגה מתקיימת בבאר שבע, אני מקווה שנצליח להוציא את זה לפועל, זה ידרבן, יוסיף דבר טוב לענף הכדורגל. טניס, טניס שולחן ועוד הרבה פעילויות רבות אחרות שנתנו לנו באמת שנה נהדרת עם הרבה תקווה ותוכניות לשנה הבאה.